שמי שחר אינדי, אני מכפר עזה. ב7 באוקטובר נהרסו לי החיים, בזמן שאני והילדים שלי סגורים שעות ארוכות בממ"ד. בעלי יצא להילחם יחד עם כיתת הכוננות. אני איבדתי את אהוב ליבי, איבדתי קהילה, איבדתי חברים, איבדתי את הבית ואיבדתי את החיים היפים, הטובים והמאושרים שהיו לי. ולמה אני מספרת לכם את כל זה? כי הרבה פעמים אנשים שואלים אותי איך אפשר לעזור. סוף סוף יש לי תשובה ממש טובה. אני רוצה לספר לכם על עמותה שנקראת צוות צפוני, התנדבות לעוטף. אנשים מופלאים שכבר שנתיים מתנדבים בלי סוף. וכל יום שישי יורדים דרומה כדי לעזור ולהתנדב בשבילנו. הם לא אומרים לא על כלום. תמיד אומרים כן, וגם כשאין מימון הם פשוט מוציאים הכל מהכיס שלהם. אנשים פרטיים, הכל בהתנדבות. החלק נראה לי הכי משמעותי וגדול זה המעברים. אני בטוחה שכל משפחה, כמעט כל אדם בעוטף יכול להזדהות עם זה שבכל מיליון המעברים של כולנו, חבר'ה של העזרה הצפונית היו שם, ילדים, נערים, מבוגרים, זקנים, כולם מתנדבים, עם מסעיות, עם עגלות, עם ציוד, העבירו אותנו מבית לבית לבית לבית. והם פתחו עכשיו קמפיין של גיוס המונים, כדי שהם יוכלו להמשיך, כי בעצם העבודה היא רק גדלה. אנחנו צריכים את העזרה שלכם כדי שהם יוכלו להמשיך לעזור לנו. מי שיכול לבוא ולהתנדב ולתת יד, מצוין, צריכים אתכם. ומי שלא, פשוט תתרמו כמה שקלים, תצטרפו אליהם, תתרמו ותהיו חלק מהדבר הקסום הזה. תודה.